שלום לכולם, אני נועם גרשוני, נכה צה"ל, נפצעתי במלחמת לבנון השנייה בהתרסקות מסוקי אפאצ'י. נבחרתי לשים משואה בטקס 70 השנה למדינת ישראל. אני מייצג בכבוד את נכה צה"ל. אני רוצה לאחל ברכת החלמה מהירה ורפואה שלמה לכל נכה צה"ל ולכל מי שנפגע בשירות המדינה, ובכלל לכל מי שהקריב ונתן מהגוף ומהנשמה שלו למען המדינה ולמען העם היהודי, ושיהיה לכולנו חג עצמאות שמח. תודה רבה.